שהוא מנודה. להקריא כאן הם ערכים, מצב לא כל כך פשוט, ואני בעזרת השם יתברך במעמד הזה רוצה ברשותכם לעשות פדיון נפש בסייעתא דשמיא ולתת גם ברכה, ובסייעתא דשמיא ניפגש עם רפואה שלמה ברמ"ח איברים ושס"ה גידים במסיבת ההודיה בעזרת השם. אם תוכלו לקבל קבלה מצוין, אם לא אני אקבל בשבילך. כן. תיקון כללי, אשרייך, מגיע לך זהו כפיים בזכות זה בורא לא משתחת רפואה שלמה בסייעתא דשמיא בעזרת השם יתברך, וגם אני מקבל על עצמי בלי נדר לקרוא תיקון כללי עם כל התלמידים לרפואתך, ובעזרת השם יתברך כל הפעילות שאנחנו עושים יהיה לרפואתך והניתוח יעבור בשלום. ספר תהילים שלם לרפואה. עכשיו, מי יכול לקבל בעזרת השם יתברך לרפואת, איך השם? פרלה. זה פרלה יקרה, בעזרת השם יתברך, שיהיה ניסוי. חודש תיקון הכללי, אשרייך, אשרייך. ספר תהילים שלם. ספר תהילים שלם, אפרת, כל הכבוד, מחיאות כפיים, כל הכבוד. מי שיכול עוד לקבל בעזרת השם יתברך, אני מקבל על עצמי 10 שעות לימוד תורה לרפואתך. פרק כ', אשריך, כן. פרק תהילים כל יום, אשריכם ישראל, מי עוד? פסוקי תהילים לרפואתה, אשריך ישראל, מי עוד מוכן לקבל בעזרת השם? איך? לרפואתה, מה? נשמעת קולך, אשרייך, מי עוד מוכן? נשמעת קולך, אשריכם ישראל, מי עוד? תיקון הכללי, אשרייך. תיקון הכללי, מצוין, אשריכם, כן. ברכות השחר, אשרייך, כן. תיקון הכללי, אשריכם ישראל, כן. תיקון כללי, אשריכם, זכות רבנו, יהיה לה רפואה שלמה בעזרת השם. ניפגש במסיבת ההודיה בעזרת השם. מור קיבלה. כן. פרלה בת גליה. גליה. מי עוד יכול? בסייעתא דשמיא בעזרת השם יתברך. רועי, אתה לא תהיה פטור. קודם כל הצוות שלנו. תהילים שלם, אשריך, מחיאות כפיים, כל הכבוד, אשריך ישראל. מי עוד מוכן בעזרת השם לרפואתה, בעזרת השם? אם לא אני מקבל את כל הקבלות של כולכם. ברכות השחר, כל הכבוד, אשרייך, כל הכבוד. מצוין, מי עוד? קרן. 40 יום תיקון כללי, אשרייך, מצוין. זה עם ישראל, קדוש עם ישראל. מוריי ורבותיי, בסייעתא. כן. אשתך ברכות השחר, אשריה, כל הכבוד. מי עוד? תיקון הכללי ומודה בבוקר, אשרייך, מצוין. תיקון הכללי גם שם, אשריך צדיק, השם ישמור אתכם. בעזרת השם יתברך יהיה רצון שכל הקבלות שקיבלו פה יהיה רפואה שלמה מהרה מהשמיים. לשם הטוב והמבורך, פרלה בת גליה. בעזרת השם יתברך תכוונו איתי לפדיון נפש בסייעתא דשמיא, ואנחנו נפגשים במסיבת ההודיה עם רפואה שלמה. תחזיק את זה ביד, תכווני איתי, טוב? יהיה רצון שכל המחלה הארורה הזאת תסור ממך מהרה, אמן ואמן, בזכות הפדיון שנעשה כרגע. מה עוד ואת היקום אשר ברגליהם צדיק יקראו לה לא צל מלכות הקדיש הדין על מלכות הדין, השורש הדינים בינה. אני בינה לגבוריים לדינים תקלה בשורשו 3 ידיים בבינה, יד הגדולה, יד החזקה, יד הרמה, ג' פעמים, יד כמטריה השם של מ"ב שביצירה השם שלנו בכוח, מ"ב שבבריאה 2 פעמים, היית כבבבקי, מ"ב שבאצילות הוויה פשוט במילוי ומילוי דמילוי. יהיה רצון מלפניך שימתקו הדינים והגבורות הקשות, כל המחלה הארורה הזאת תסור מהרה מהשם הטוב והמבורך, פרלה בת גליה. יהיה רצון לפני אבינו שבשמיים שלך רפואה שלמה מהרה. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם יצחק ויעקב דוד ושלמה בכל הקהילות הקדושות והטהורות, וזכות אמותינו הקדושות והטהורות שרה רבקה רחל ולאה, יברך את השם הטוב והמבורך, פרלה בת גליה. יהיה רצון שיהיה רפואה שלמה מהרה מהשמיים. יהיה רצון כשם שברכנו מלמטה כך תתברכי מלמעלה, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך
אני כבר מזמין את כולם בעזרת השם יתברך בקרוב אצל פרלה בעזרת השם במסיבת ההודיה. יהיה ברכה, את המלח הזה זורקים לפח ויהיה רפואה שלמה בעזרת השם יתברך. נהיה בקשת, רפואה שלמה. תודה. מוריי ורבותיי, תודה רבה לכם. בסייעתא דשמיא אנחנו שמחים מאוד שברוך השם יונתן רפאל בן לילך, שברוך השם יש בשורות טובות, אני שמח, ברוך השם כל כך אני מאושר. מוריי ורבותיי, שאלו אותי פעם, כמה אתה לוקח? אמרתי להם, חוק חינוך חובה אני לוקח. זה מה אני לוקח, חוק חינוך חובה, אנחנו לא רואים את המשטר. ברוך השם שאני רואה יהודייה שמחה, רואה יהודי שמח ושווה לי $1,000,000. $1,000,000 ושווה לי. ברוך השם, אנחנו, השמחה שלנו שרואים יהודים, ברוך השם, שלא נדע מצרות, שנראה רק בשורות טובות. יהיה רצון בעזרת השם יתברך, שיהיה לכל מי שנמצא פה ברכה והצלחה, שפע, קדושה, טהרה, רפואה שלמה, בריאות איתנה, הקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שלא תברכם לטובה מהרה, אמן ואמן. עכשיו נשאלת השאלה, איך השם שלך צדיק? יצחק עובדיה, איך אתה מרגיש עם היד? ברוך השם, משתבח שמו, זה עבד, נכון? ברוך השם, זה עובד, אתם רואים? זה עובד. אתם יודעים איך זה עובד? אני אגיד לכם איך זה עובד. שאלו אותי, מה אתה שם בזה? מה אתה שם? הכל עובד זה. ברוך השם, אפילו אני אגלה לכם סוד, אפילו רופאים לוקחים את זה. אפילו רופאים. בא לי רופא, אומר לי, אל תגיד שאני מורח שמן, כי אסור לי אחר כך יפטרו אותי מהעבודה, אבל אני מורח את השם שלך. אמרתי לו, למה? יש תרופות אחרות. הוא אומר לי, תשמע, זה עזר לי הכי הרבה. מוריי ורבותיי, זה הכל אמונה. זה בזכות האמונה שלכם באמונה שלי. זה אתם שאתם מאמינים בזה. זה בעזרת השם עובד. יהיה רצון בעזרת השם יתברך, שיהיה ברכה והצלחה, אמן ואמן. תחוסו עלינו, יש לנו עוד נסיעה, אבל אני בעזרת השם עם כל זה יקבל את כולם עד כמה שאפשר בעזרת השם יתברך. תודה רבה, ויהיה בשורות טובות. תדעך היקרה, אני שמח, רק בשורות טובות. תודה רבה לכם. כל טוב. איך היה יפה? זה את עכשיו מקליט.